חגורה שחורה היא ציון דרך שבעצם מסכם את המתאמן בקראטה את שלב היסודות. ובעצם רק אז הוא מתחיל להיכנס בעובי הקורה ולרדת לעומקים אחרים. התהליך הוא תהליך מאוד מנטלי, זה לדחוף אותם מעבר לקצה גבול היכולת שלהם, להביא אותם ממש לרמות, לא תסכול, אבל ממש להגיע לקצה של הקצה. הרבה פעמים הם בוכים, ואני נמצא שם כדי מצד אחד לדחוף, מצד שני להחזיק, שלא ייפלו. פה יריב! תנעץ! רוק! תנעץ פנימה! לא. אותו עיקרון. התהליך הוא תהליך מאוד תובעני, בעיקר אצל בני נוער. הוא דורש הקרבה ובחירה, בעצם להתמודד בפעם הראשונה עם בחירות רציניות, תקופה שבנים, בנות, הורמונים זורמים, נוסעים למסיבות, יש יותר עצמאות, גם ההורים משחררים, ופתאום הוא צריך לשים את כל הדברים האלה בצד. ובמשך 9 חודשים אצלנו, כמו הריון, הוא מתאמן בממוצע 4 פעמים בשבוע. מחזיק אותו אליי. אז אני אחריו. באימונים אנחנו עושים גם דברים פיזיים וגם דברים מנטליים. גם באימונים הפיזיים אנחנו עובדים על המנטליות, איך לא להישבר כשקשה, איך להמשיך, לחזק את הגוף. ובאימונים המנטליים עובדים יותר על חשיבה ואסטרטגיה בקרב. סעד. באימונים המאמן נותן יחס אישי לכל מי שניגש לשחורה בקרוב. מאוד משמעותי. 1, 2, כל מי שעושה רוצה מבחן לשחורה. אימון עצמו הוא מאוד קשה, גם פיזית. מגיעים גם הרבה פעמים למצב של תשישות ואפיסת כוחות, כמובן בצורה מקצועית ובבקרה. אנחנו נותנים להם הרבה מאוד טיפים על נושא התזונה, איך להזין את הגוף שפתאום עובר למעבר של אימונים אינטנסיביים בצורה כזאת. בונים את הנושא של הכושר הגופני והכושר הספציפי. אימונים בבית, דרישה בלתי מתפשרת, מעקב גם מקצועי. לא יוצאים לנופשים עם ההורים, רוצים לצאת לנופש על הכיפק, אבל הילד נשאר ולא מפספס אימונים. ומי שמסיים את התהליך הזה יודע שהוא מסוגל להתמודד עם הרבה מאוד דברים. אני לומד איך להתגונן בקרב רחוב, להביס את היריב. בונה! עושים התמרה לרחוב, מה קורה בזמן מאבק ברחוב. חבר'ה באמת הופכים אנשים חזקים גם מנטלית, גם פיזית וגם רגועים. הקטע של להיות בן אדם שלב, רגוע ומנומס ולהכיל את האחר, על זה אנחנו שמים דגש, ואם יש צורך אז להוציא גם את החיה שמתוכך, אבל זה רק במקרי קיצון וסכנת חיים. מוקצו ימי, לא שקול, רדוף שלמות האופי. רדוף שלמות האופי. התמד בדרכך. התמד בדרכך. השקע מאמץ מרבי. השקע מאמץ מרבי. כבד את הזולת. כבד את הזולת. הימנע מהתנהגות אלימה. הימנע מהתנהגות אלימה. שומני, ריק. סנסני, ריק. אותה גייני. ריק. ありがとうございます。